שלום לכולם, ברוכים הבאים ל-555. נמצאת איתנו היום לי המדהימה. בואי תציגי את עצמך. אז היי, אני לי, אני בת 23 עוד מעט מתל אביב, אני סטודנטית לרפואה בתל אביב, ואני גם בזמני הפנוי אני מילואימניקית ב-8200 במרכז התמרון עכשיו, שמתמרנים. ולי תספר לנו היום על נושא שמסקרן את כולם, עתיד התלמידים. כי מה בעצם אפשר ללמוד בעולם שהידע כל כך נגיש בו. אז בואי, אני אשמח שתספרי קודם כל איזה שינויים חווית בשנים האחרונות ביחס לשנה האחרונה שלך בתור תלמידה. אוקיי, אז באמת השנתון שלי, שבעצם חווה את הקורונה בכיתה י"ב, אז חווינו המון שינויים, כי את התיכון שלי העברתי כמו האנשים הרגילים שהיו בתיכון ולמדו מספרים ומחברות, ואז הגיעה אלינו הקורונה בדיוק בשנה של הבגרויות הכי חשובות, והתחלנו ללמוד בזום, שזה היה אז משהו מאוד חדש, והתגייסתי לצבא, ששם התנתקתי לגמרי, וחזרתי לעולם שכולו אייפדים, מחשבים, ChatGPT, אין ספרים, וזה היה שינוי שהוא היה עבורי מאוד גדול, כי אני הייתי כמעט 4 שנים בצבא, שזה היה 4 שנים שמבחינה טכנולוגית המחברות נעלמו מהעולם. אני היום ממצב שהייתי סוחבת תיק כל כך כבד והיינו עסוקים בלבחור את התיק עם הריפוד הכי טוב לבית ספר, היום אני לוקחת ללימודים רק אייפד ואולי לפעמים מחשב, כי המחברת והספרים והסרטונים שגם הרצאות הן מוקלטות, כולן באייפד. אז עבורי ועבור גם כל החברים שלי ללימודים שבאותה סיטואציה איתי, זה היה שינוי שהוא בא אלינו בבום, ויש לו גם המון יתרונות והמון חסרונות, ובעיקר זה המון להתרגל. זה מדהים, אני זוכר שאני כסטודנט, אז ממש הייתי לוקח מחברות על גבי מחברות, זאת אומרת מאות דפים בשבוע, הייתי שורף רק בתור עצמי, ואת מתארת כאילו זה נעלם לגמרי מהעולם? וואו. כן, ולגבי הטכנולוגיה הקיימת והחדשה שיש היום, איך היא עוזרת לך ללמוד, למשל בזמן ההרצאה או אחרי ההרצאה? אז כשיש הרצאות פרונטליות, אז פעם בשיעור, היום הרצאות, אני לומדת רפואה, אנחנו בערך 150-200 סטודנטים מעולם, ויש מרצה אחד, שלשאול אותו שאלות זה לא משהו תמיד מתמזל מזלו של הסטודנט להיות הבן אדם שעונים לו מההרצאה של שעה וחצי. אבל כשהמרצה מדבר, אני לא כל כך צריכה לשאול אותו שאלות, כי יש לי את המחשב שלי, ואני פשוט, אם אומרים מונח שאני לא מבינה, אני פשוט כותבת אותו ב-chat GPT, וה-chat GPT פשוט אומר לי מאוד מאוד מהר מה זה המונח הזה, ואני גם יכולה להכווין אותו, תסביר לי ממש כמו לילד קטן, או תגיד לי בשתי מילים מה זה אומר המילה הזאת, ואז אני בעצם בסיטואציה שאני יכולה לעקוב אחרי המרצה בלי לחכות שישימו לב ליד שלי, ואני באמת מרגישה שזה גורם מצד אחד לדעת יותר, מצד שני לייצר הרבה פחות אינטראקציות, כי להצביע בכיתה זה משהו שהוא הרבה פעמים דורש איזשהו אומץ לשאול שאלה, זה משהו שבעיניי הוא סקיל מאוד חשוב, גם בתור רופאה לעתיד, לא שאני רק שנה א', אני לא באמת יודעת איך רופאים אמורים להתנהל, אבל כן יש עניין גדול סביב קשר עם אנשים, וכשאני לא צריכה לשאול את המרצה שאלה בכיתה, אז אמנם אני מקבלת את המידע מאוד מהר, אבל מצד שני אני גם לא מתמודדת עם לייצר תקשורת בסיסית עם הבן אדם שעומד מולי. מעניין, אז את אומרת שאומנם הטכנולוגיה מייעלת ממש את תהליך הלימוד, מצד שני, האם יש לך חשש שהטכנולוגיה הזאת תגרום לך לאבד איזשהן יכולות שלדור העתיד לא יהיה ולך יש בגלל שהם משתמשים בטכנולוגיה הזאת בשביל לצבור ידע? זאת שאלה ממש טובה, כי מצד אחד אני מרגישה שאני לא מאבדת את היכולות שלי, זה לא שאני לא מתקשרת עם חברים ואין הפסקות ואני לא יכולה ללכת למרצה בסוף השיעור אם יש לי שאלה, וגם אני עדיין יכולה להרים את היד ולשאול שאלות. מצד שני, אני חושבת שמה שהטכנולוגיה הזאת יכולה לעשות, היא יכולה לייצר יותר פערים מאנשים שמאוד
חברותיים ומאוד תקשורתיים ישאלו יותר, כי יהיה להם יותר מקום לשאול, כי אנשים ששואלים פחות יכבאו לשאול את המחשב, אז הם דווקא אולי ינסו יותר לשאול, כי אני יודעת שאני שומעת שקט בכיתה, אני מאוד אוהבת לשאול שאלות. אז שקט בכיתה, אז אני אשאל עוד שאלה, אולי אני אשאל אפילו עוד אחת, עד שאני אבין שאולי זה טיפה מעצבן ואני אפסיק לשאול שאלות, אבל אנשים שזה משהו שפחות נוח להם, יגידו, אוקיי, יש את האנשים ששואלים שאלות, אני מסתדר בלי זה. וכן, התקשורת הבין-אישית, גם צ'אט GPT, עם האייפד, עם זה שאני לא צריכה ללכת לשאול ספרים מהספרייה, ואני לא צריכה לדבר עם חברים כדי שידפיסו לי איזה סיכום, כי הכל פשוט במחשב, דרך זה שבהפסקה אני יכולה פשוט להיות בטלפון, ואני לא באמת צריכה לתקשר עם אנשים, יכולה לגרום להרבה מאוד אנשים, היא בעצם מייצרת לנו אזור נוחות חדש, ואני חושבת שזה משהו שיכול לייצר איזשהו, שתי קבוצות של אנשים, שהיום זה ספקטרום מאוד גדול של אנשים מאוד ביישנים, מאוד לא ביישנים, ואת כל האנשים האחרים באמצע, אז זה יעשה מין פילוג כזה. זאת אומרת שהכל יישאר אותו דבר רק יותר עוצמתי. זה דעתי, אבל כנראה שזה משהו שהוא ממש נשגב מבינתנו, וזה גם הרבה מהדברים נגלה, האלה, ממש נגלה, וגם הרבה ממש מהדברים האלה, נגלה. וגם יש דברים שהם עדיין לא פותחו, והכל בפיתוח, ויש דברים שהיום אנחנו לא סומכים עליו, נגיד, אם יש לי מטלה באיזושהי עבודה, או שאלות יותר רפואיות, או יותר חשיבתיות, או ללכת לאיזשהו אתר, היום ChatGPT לא יכול לפתור לי את זה, או גם אם כן, אני לא אסמוך עליו. אבל אם בעתיד אני אוכל לסמוך עליו, שם אני כבר לא יודעת להגיד אפילו איך זה ישפיע על הסטודנטים כסטודנטים, או על עוד שנים כשאני אהיה רופאה, על הרופאים כרופאים, שזאת גם שאלה שמעסיקה אותי ואת חברים שלי כסטודנטים, של רגע, אז מה התפקיד שלנו בעולם עוד 13 שנה כשאנחנו נהיה רופאים בכירים? אז תגידי, באמת מעניין בהקשר למה שאמרת, מה הטעם לכל המבחנים, שיעורי בית, במיוחד ברפואה שזה המון המון שינון, כמו שידוע לכולם, מה הטעם בעצם לעשות את כל הדברים האלה בעולם שיש לך צ'אט אורקל מה שנקרא, שאתה יכול לשאול אותו כל שאלה והוא יענה לך את כל התשובה והוא אפילו יסביר לך את זה במילים שמתאימות לך לשמוע. אז מה הטעם של כל זה? אז השאלה היא בעצם, מה הטעם ברופאים, או מה הטעם מה הטעם במבחנים ושיעורי בית? זאת השאלה. אוקיי, אז זאת באמת גם שאלה ממש טובה. אני חושבת שאני מדברת בשם עצמי, לומדת הכי טוב כשאני מיישם, אני דווקא אוהבת את המודל של הלימודים, כשאני לומדת בכיתה משהו, אני יכולה להקשיב, ואז יש לי את ההזדמנות ללכת הביתה, להפנים את החומר, ולשהות בו רגע, ולנסות גם דברים בעצמי, וה-ChatGPT, או כל הכלים שיש לנו היום הטכנולוגיים, הם כלים שהם מאוד מאוד עוזרים לי, כי אני יכולה לעשות את הדברים, אני יכולה לעשות שיעורי בית בצורה הרבה יותר מהירה, ואני יודעת לוודא את עצמי, ואם יש כל מילה קטנה שאני לא מבינה, יש לי ישר תשובה, ומצד אחד זה נותן לי המון ידע ומעשיר אותי, אפילו יותר ממה שהתכוונו מההתחלה בשיעורי בית שאני אדע. מצד שני, אם הכלי הזה מגיע לידיים הלא נכונות, אז כן, לגמרי, יש אנשים שגם אני חטאתי בזה לפעמים, והכנסתי את השאלה לצ'אט GPT, ושאלתי אותו, מה התשובה? והוא פשוט ענה לי את התשובה, ורוב הפעמים גם לפחות מהחוויה שלי במקצועות שהם יותר ביולוגיים ויותר הגדרות, אז הוא גם פחות טועה משאלות שהן נורא חישוביות, והוא צריך ממש לבצע משהו. אני חושבת אבל שבלימודים הגבוהים יותר, הסטודנטים יותר מבינים שזה מודל הלימוד, ואם אני רוצה להצליח במבחן, בסוף את המבחן ש-GPT לא עושה לי, כי המבחנים הם עדיין במודל של אני מגיעה לכיתה ויש לי דף וזהו. אז אם אני רוצה ללמוד טוב, אני צריכה לעשות את השיעורים בעצמי, ואני צריכה לעמוד בפיתוי הזה של ChatGPT. אז בגלל זה אני חושבת אני חושב שפשוט כולנו מתים לדעת. אם לך ChatGPT עזר כל כך הרבה, היית אומרת שיש סטודנטים בכיתה, במחלקה שלך, שזה דווקא הרס להם את הלימודים, בזה שהם התמכרו ל-ChatGPT אולי, וכבר אה, הרסו לעצמם את הלימודים עצמאיים שלהם בתור סטודנטים? זאת שאלה ממש מעניינת, כי אני לא חושבת שאנשים יודעים עדיין אם זה הרס להם או לא הרס להם. כי יש הרבה אנשים, במיוחד היום כשכולם
אצלנו לפחות במחזור שלי באוניברסיטת תל אביב, המון אנשים עושים מילואים, וגם האוניברסיטה מאוד מתחשבת, אז אתה בלופ הזה. אני הולכת למילואים, יש לי שיעורי בית, אני רוצה לעשות את זה כמה שיותר מהר, ואני לא כל כך מסתכלת על עוד 3 חודשים, שנה, שנתיים, של רגע, האם החומר הזה באמת יישב לי או לא? אז היום כשרק התחלנו ללמוד, אנשים לא כל כך יודעים אם זה הרס להם או לא, כי הם פשוט, המטרה שלהם זה לסיים את המטלה ולהגיש אותה ולקבל ציון טוב, והם השתמשו בכל האמת שאנחנו האמצעים. נגלה, אנחנו פשוט נגלה אם אז יש זהו, אנשים שהטכנולוגיה תהרוס להם את הלימודים. לגמרי. וזה כמובן שזה בחירה של איך אתה משתמש בטכנולוגיה ועד כמה אתה משתמש בטכנולוגיה, וזה לא שהטכנולוגיה עצמה היא ההרסנית פה. רציתי לשאול אותך על שיעורים פרטיים. מה את חושבת בעידן החדש על הקונספט הזה? וואו, אמ, זה האמת לגלות פה קצת סודות של מומחים. אה, אני חושבת שהרבה סטודנטים מעבירים, גם כשאני הייתי תלמידת תיכון, אז סטודנטים לכל מיני מקצועות העבירו לי שיעורים פרטיים, וזאת אחת העבודות הכי מבוקשות, במיוחד במקצוע שהוא לא הייטק, שהיום אין הרבה כאלה, אבל עדיין יש. וגם אני ספציפית לא מעבירה הרבה שיעורים פרטיים, אבל גם אנחנו משתמשים ב-ChatGPT. מורים פרטיים יכולים להסתכל, במיוחד אם השיעור עובר בזום, כי יש לי את האייפד ויש לידי עוד מחשב, ושואלים אותי שאלה ואני לא בטוחה שאני יודעת, אז אני אשאל את הצ'אט רגע, היי צ'אט, מה התשובה לזה? אני אקרא את זה ואני אספר את זה. אז האם במובן של האם הילד יכול לדעת לבד את התשובה? הוא יכול לדעת לבד. אבל אני חושבת שיש משהו במורה פרטי, מישהו בעל סמכות, במיוחד בגיל שהוא צעיר יותר, שמסביר לך ומדבר איתך ומראה לך שהפיל בחדר לא כזה גדול כמו שהוא נראה, במיוחד בתקופות של בגרויות, שאני לא חושבת שאיזושהי ישות טכנולוגית שקיימת לפחות בעידן שלנו, יכולה להחליף באמת עבור תלמידים צעירים את המגע האנושי, כמו אוקיי. שאני, כן. כן. אז כרגע את אומרת שלא, אבל אנחנו גם מדברים פה על העתיד, אז היית מדמיינת שבעתיד המורים הפרטיים יוחלפו על ידי איזשהו כזה agent טכנולוגי שיודע ללמד את החומר שהם מבקשים ממנו? אני חושבת שאם ילמדו בבתי ספר להשתמש בכלי הזה נכון, יש ממש סיכוי שהצורך במורה פרטי לא בהכרח ייעלם לגמרי, אבל כן לגמרי ירד, כי זה כמו שאם היה לי איזשהו בן אדם לידי, שרק הייתי שואלת אותו שאלה, ובכל רגע נתון היה נותן לי במחיר מאוד זול את התשובה שאני צריכה, לא בטוח שאני הייתי רוצה מורה פרטי. היה לי יותר נוח אולי ללכת למקום שבכלל אני לא צריכה לתקשר עם מישהו, ואני רק יכולה לשאול במחשב שאלות שמישהו יענה לי, וזה ממש כמו שיחה. ואני זוכר שבתואר שלי אנשים היו הולכים להרצאות מוקלטות בכלל של אוניברסיטה אחרת, כי המרצה שם היה מאוד טוב. אז האם את רואה בעתיד שהטכנולוגיה תהיה מרצה כל כך טוב שהיא תחליף את המרצים האנושיים הקיימים? וואו. האמת שקשה, כאילו קשה לי אפילו לדמיין עולם, אני גם כל כך בתוך התואר, ואני כל כך בתוך השיטת לימוד, הקופסה שאני נמצאת בה עכשיו, שאני מנסה לדמיין, וזה נראה לי כל כך עתידני, אבל מצד שני, כשאני חושבת על זה לפני 5 שנים, כשאני הייתי בתיכון, היה לי גם קשה לדמיין שיש לי איזשהו, שאני פשוט שואלת את המחשב שאלה והוא מחזיר לי תשובה. אני חושבת שבשנים האחרונות הטכנולוגיה מתקדמת כל כך מהר, שהמוח שלנו כל כך מתקשה לתפוס את זה, שאני רוצה להגיד לך לא, אבל אני לא, אני לא יודעת, כאילו, אני לא יודעת, אני חושבת שיש מצב שכן, כאילו, אני חושב שזה שיש בך אפילו חלק קטן שמצליח לדמיין את זה, זה אומר שזה קרוב אלינו להיום. אז אמרנו שאולי לא יהיה מורים פרטיים ומרצים, כי המחשב יחליף אותם. מה לגבי הגעה לכיתה? זאת אומרת, היום את מגיעה פיזית לכיתת הרצאה, אבל יש כבר המצאות של מציאות רבודה, ובהייטק עובדים הרבה מהבית וזה עובד טוב, אז האם לדעתך בעתיד את לא תצטרכי להגיע פיזית לאוניברסיטה כדי להיות סטודנטית בה? אז האמת שזה לא כל כך רחוק מהמציאות היום.
כבר היום יש, זה תלוי באוניברסיטה, אבל אצלנו 60% מההרצאות בכלל לא מתקיימות הרצאות פרונטליות, שלא נדבר על זה שכל ההרצאות מוקלטות, האוניברסיטה השקיעה כסף באולפן הקלטות, שממש מרצים מצלמים את עצמם על מצגת, וככה ההרצאות עוברות, ממש ממש ככה, זה כאילו כבר קורה. אז יש אנשים מילואימניקים, אנשים שגרים רחוק, שפשוט לא מגיעים בכלל. אני לא מכיר, אני באמת היה לי ממש צ'אלנג' בתחילת התואר, להכיר את כל ה-150 אנשים שלומדים רפואה במחזור שלי בתל אביב, ויש עדיין אנשים שלפעמים יש נוכחות חובה פתאום לאיזה שיעור, ואני רואה, אני אומרת, אוי, הוא לומד איתי? כאילו, וזה פשוט כי אנשים לא תמיד מגיעים, כי פשוט אפשר לא. מצד שני, להרבה אנשים, הרבה אנשים גם מפחדים מזה, ומבינים רגע, אני לא אגיע להרצאות, אז אני גם לא אצור קשר עם אנשים ואני אשאר לבד. ואני חושבת שזה יוצר מין איזשהו פחד או חשש מסוים אצל הרבה אנשים של להישאר לבד הזה. וזה גם משהו שהוא וואו, מעניין לחשוב עליו מהכיוון וואו, הזה. איזה תשובה. האמת, העלית לי שאלת פולו-אפ מדהימה, שדיברת על אנשים שחוששים להיות לבד, ואנחנו באמת רואים את העולם עצמו, את האנושות נהיית יותר סוליסטית, אנשים יותר מסתדרים לבד, חברות נהיות יותר קטנות, בבתי ספר היום מאז הקורונה, לפי מה שאני שומע, תלמידים הם פחות בחבורות והם יותר בשל עצמם. וזה שינוי שהאנושות עוברת להיות יותר עצמאי ולבד, אז מה את יכולה להציע אולי בתור לקהל למי שיש לו את הפחד הזה מלהיות לבד, איך הוא יכול להסתגל למציאות החדשה הזאת שהיא באמת הרבה יותר סוליסטית במהות שלה? וואו, זאת שאלה מורכבת. אה, גם קטונתי מלהציע כל מיני מה, הצעות. אולי מה את עושה כדי להרגיש בנוח עם סוליסטיות? אז אני חושבת שקודם כל סוליסטיות זה דבר שהוא, במציאות שלנו הוא חשוב לדעת להיות בלבד שלי וגם ליהנות מזה לפעמים, כי אני חושבת שאולי זה משהו שעברנו איזושהי, פעם בכלל לא היו טלפונים, ואנשים אולי היו טיפה יותר לבד, ואז הגיעו הטלפונים, ואנשים נהיו חצי לבד חצי ביחד כזה, וזה היה מין מצב ביניים כזה, ועכשיו כשיש, אני יכולה להשיג את כל העולם בקליק, אני יכולה להזמין אפילו העט לאייפד, שהוא כל החיים שלי, אם אין לי את העט הזה, אני לא יכולה לכתוב, אין עוד עטים כאלה, עט כזה עולה 700 שקל. אז אני רוצה להזמין חוד, אז אני פשוט כותבת בוולט, אני אפילו לא צריכה לצאת מהבית, יש לי בוולט עטים של עט לאייפד. אז כן, זה מאוד מאוד בודד, ואני חושבת שהשיטה להחזיר את המצב לאיזון מממש לבד ואפס ביחד, זה לעשות את הטכנולוגיה הזאת עם אנשים. בין אם זה לא מגיעים להרצאה, אז יש לי את החברים שלי מהתואר, אז כל פעם אני קובעת עם מישהו אחר, ואנחנו ביחד רואים הקלטה, עוצרים אותה באמצע ומדברים עליה. ואפילו אומרת, אוקיי, אתה אומרת לחבר, אתה תשאל את הצ'אט, אני אהיה על הסרטון, וביחד נדבר על זה, בוא נראה מה עושים. ואני חושבת שמשהו ביחד הזה, הוא סיעור מוחות שמאוד מאוד חסר היום, כי אנשים משליכים את הבעיות שלהם או את הקשיים שלהם על הטכנולוגיה שלנו, וככה הם בעצם לא מתמודדים, וזה יוצר מצב שדברים הרבה יותר פשוטים מאוד מפריעים להם. ואני חושבת שאם מתמודדים עם הדברים הפשוטים האלה ביחד, אתה עולה מין איזשהו level של התמודדות כזה, שמאפשר לך לא לזנוח את הדבר הזה. וואו, תשובה מדהימה קודם כל, את לא קטונת בכלל, בכלל בכלל. אז נעבור לשאלה הבאה. איך אנחנו כישראלים, כאומת הסטארט-אפ, האם אנחנו מאמצים במערכת החינוך שלנו טכנולוגיה כמו שהיית מצפה? אמ, מעניין, מה זאת אומרת? אתה יכול לחדד את השאלה? מה זאת אומרת כמו שהייתי מצפה? בעיקר בבתי ספר אבל גם באוניברסיטאות, האם כל הפיתוחים הטכנולוגיים שיוצאים בקצב מטורף, האם הם באמת אשכרה מגיעים לקהל הקצה שמשתמש ב-chat GPT, אייפדים, הרצאות בווידאו במקום בנוכחות חובה, הרצאות שהצ'אט מייצר בשבילך בשפה שמתאימה לך במקום מרצה שמרצה למאה אנשים בשפה שלו, האם זה באמת מגיע, יוצא לפועל פה? זו שאלה מעניינת, כי אני חושבת שהרבה מגיע. כאילו,
אנחנו די טכנולוגיים, יש הקלטות, יש לנו את GPT, הכל באייפדים, אנחנו די שם, לא לגמרי. בוא נגיד שאם אני רוצה, אם למשל יכולתי בקלות מאוד, היה לי בצורה מאוד אינטואיטיבית, יכולתי להכניס ספר שלם ולהגיד לצ'אט, תסכם לי את זה כמו שאני אוהבת, כי אתה כבר מכיר את מי שאני, שזה אני חושבת שזה דברים שכבר יש היום בחוץ, זה היה מטורף. או תייצר לי סרטון עם אנימציות, אני יכולה לחשוב, אני גם בצבא עשיתי קצת ניהול מוצר, אז יש לי דמיון שהוא מוכוון לעניין הזה, אז כן, אם הייתי, והיום אני יודעת שבחוץ, אז, זאת אומרת, בעולם הגדול, יש ממש כל מה שאני רוצה, אני יכולה לקבל עם טכנולוגיה, ואצלנו יש את זה פחות, אבל אני חושבת שאנחנו בקצב טוב, כי האוכלוסייה שעכשיו סטודנטים זו אוכלוסייה שלא מכירה, לא נולדה עם האייפון ביד. אני לא נולדתי עם אייפון ביד, נולדתי עם טלפון נוקיה ביד, שזה לא כמו פעם, אבל הקצב הזה הוא נכון לנו, כי אם היו אומרים לי, אין הרצאות בכלל, את רק יכולה להיעזר, אין שאלות, יש רק ChatGPT והקלטות. אני הייתי נורא נבלת מזה. כאילו, זה איזושהי גישה שצריך לאמץ ולהתרגל אליה לאט לאט כדי למצות אותה בצורה הטובה ביותר, ולכן אני חושבת שהתשובה שלי היא לא, אנחנו לא בקצב של העולם, אבל זה גם בסדר לא להיות תמיד בקצב של העולם, אנחנו בקצב שלנו, שמתאים לנו. לגמרי. את מצליחה לדמיין עוד שינויים בעתיד בלמידה מבחינה טכנולוגית? מעניין. אני חושבת שהדבר הראשון שקופץ לי לראש, זה בעיקר הכנסה של צ'אט GPT וכלים טכנולוגיים כסקיל שלומדים אותו מגיל קטן. כי אני בטוחה שאני כסטודנטית שהביאו לי כלי ואמרו לי, אוקיי, בהצלחה, לא שואלת, לא ממצה אותו כמו שאפשר למצות אותו. עם כמה שדיברנו על זה שהטכנולוגיה יכולה לגרוע מאיתנו סקילס, היא גם מייצרת כישורים חדשים, שלי כסטודנטית עדיין אני לא מרגישה שיש לי אותם ב100%, אני לא יודעת בדיוק מה האפשרויות שלי, מה אני יכולה לבקש, איך הכי נכון לבקש. אני חושבת שאם היה אפילו קורס כזה, שיעור כזה, אפילו בבית ספר בחטיבה, אז אנשים היו מגיעים לרמות ידע שתמיד החברים שלי ואני מהתואר, אנחנו מדברים על זה, שוואו, איך אנשים התנהלו לפני זה בצ'אט GPT. אפילו עכשיו במילואים, כשאני כותבת קצת קוד ואני צריכה, אני פתאום נתקעת במשהו, אני פשוט בודקת בצ'אט GPT ואני אומרת, וואו, איך אנשים הסתדרו לפני זה. אז זהו, אני חושבת, כאילו, אני פשוט חושבת זאת שאלה ממש מעניינת, וחוץ, בלי קשר. וגם הגעת בתשובה בדיוק לשאלה הבאה. יש הרבה אנשים שמפחדים משינוי, שינויים, להסתגל למציאות החדשה. אולי בשביל האנשים האלה תוכלי לענות על השאלה הבאה. האם את מסוגלת בכלל לחזור אחורה, אפילו רק לחודש אחד, לעולם שהיה לפני השינוי הגדול של טכנולוגי? וואו, אני חושבת שבהיכרות עם הכלים שיש היום, לא, יהיה לי קשה מאוד, זה כבר אינסטינקט, זה כבר, כמו שפעם היו אומרים, יש לנו אייפון ביד כאיבר שלישי, אז היום יש לי צ'אט GPT ביד כאיבר שלישי, באמת, אני שואלת אותו לא רק דברים של לימודים, אני גם אם לפעמים בא לי לאכול משהו, אני אשאל אותו מה בא לי לאכול, זה נראה קצת מפחיד, אבל כאילו, הוא באמת עוזר לי, הוא גם כבר מכיר אותי, אז אני אשאל חברות ואני אשאל את הצ'אט, או נגיד אם אני חושבת לאיזה בר כדאי לי לצאת, או אפילו יש איזו חברה שלחה לי תמונה ולא הצלחתי להבין בדיוק איפה היא נמצאת ואנחנו צריכות להיפגש, אז אני אכניס את התמונה הזאת לצ'אט והוא כבר יזהה לי איזה רחוב נמצא. אז יהיה לי מאוד קשה, גם לימודית, אם אפשר להשליך את זה, אני יכולה לצלם לו עמוד מספר, הוא יגיד לי איזה ספר זה. זה מטורף. יהיה לי מאוד קשה לחזור, בידיעה שזה מה שיש לנו ביד. אז נראה שהעולם הולך לשם, וזה מה שיקרה, זאת אומרת, שלא יצטרף פשוט יישאר מאחור כמו לוחם עם חרב. אני חושבת שבסוף כולם יצטרפו, תמיד יש את האנשים שהם מאוד כזה אקטיב לרנרים כאלה שהם מצטרפים ראשונים, ואז גל של המון אנשים שאני חושבת שאנחנו בגל הזה, ואז יש את הלייט בלומרים שהם פשוט מצטרפים כי לאט לאט זה כמו עם,
אני חושבת שפשוט העולם הוא כל כך נגיש, שזה כבר לא כמו אם אני עכשיו לוקחת את זה לעולם שלי, לעולם הרפואה, שאפליקציות של קופות חולים הן כל כך לא נגישות לאוכלוסייה המבוגרת, וזה באמת יוצר מצב שאנשים מבוגרים מתקשים להזמין תורים, שפעם הם היו מגיעים, והיום כבר אין בן אדם שמדבר איתך. ChatGPT זה לא אפליקציה כל כך מורכבת, אתה פותח את זה, אם יהיה לכל בן אדם על המחשב, שמחשבים זה משהו שכבר כולם כמעט משתמשים, ופשוט אתה צריך לשאול אותו שאלות כמו בן אדם, זה משהו שהוא קונספטואלית קשה, אבל לוגיסטית הוא מאוד קל. אז אני חושבת שאם אנחנו, שהכניסה של הלייט בלומרים תהיה יותר קלה מבמקומות אחרים. כיף לשמוע, זה ממש חשוב אני לדעתי מקווה. להרבה מאוד אנשים. אמ, שאלה אחרונה להיום. שנינו לובשים אוזניות שמשמיעות לנו באוזניים את כל מה שאנחנו שומעים כרגע, אבל מה אם נוכל בעתיד לחבר את המוח לאינטרנט ולקבל פשוט הקרנה לעיניים, לאוזניים ולכל החושים שלנו של מה שאנחנו באמת, של השיעור בהרצאה או מה שנרצה לראות באוניברסיטה. אז איך הלמידה של בני אנוש תיראה לדעתך בעולם שבו פשוט הכל הוא כמו מעין הקרנה כזאת שמשודרת אליהם? וואו, האמת שזה, קודם כל רעיון לסטארט-אפ, אז בהצלחה. זה לא אה, שלי, זה לא אוקיי, שלי. אני לא הכרתי את זה, אבל זה כאילו, זה מטורף, אני אפילו לא יודעת איך להתמודד עם השאלה הזאת, זה נראה לי כל כך, כאילו, יש בזה משהו שהוא טיפה עצוב אפילו בשבילי, כי זה אומר שאני לא רואה ימין ושמאל, ואני פשוט, כאילו, גם היום כשאני לומדת מסרטון ואני יושבת בספרייה, אני מסתכלת ימינה ושמאלה וכולם לומדים מסביבי. ויש בזה משהו שנותן לי איזושהי שקט נפשי כזה, של אוקיי, אנחנו כולנו ביחד בזה. וכשיש איזשהו, מקרינים לי לתוך המוח, אני חושבת שזה מאוד מגדיל את הבדידות שדיברנו עליה קודם. וזה מייצר את החוויה הזאת לחוויה שהיום היא לא כזאת, לא חייבת להיות בודדת, כי אני עדיין יכולה לדבר עם אנשים על דברים ששנינו רואים ביחד, אבל ברגע שזה מאוד סוליסטי ומקיף אותי מכל כיוון, זה אוטם לי את החושים שהיום הם עדיין פנויים, הם עדיין יכולים לתקשר עם הסביבה. אז אותי זה קצת מפחיד, ולגבי הלמידה, אני חושבת יש משהו בללמוד עם אנשים ולעשות הפסקות ביחד ולשתות קפה ביחד, שלי הוא מאוד עוזר ללמוד. הוא הופך את הלמידה למשהו שהוא נחמד לי לעשות. אני מדמיינת את התא כמערכת תחבורה, ואנחנו מדמיינים את זה ביחד ואנחנו צוחקים איזה חנונים אנחנו ואיזה דימוי מוזר. אבל אם אני הייתי עושה את זה לבד, אולי הייתי רק מדמיינת את התא ככביש אחד, ולא הייתי מקבלת את כל התוספות שחברים שלי היו מוסיפים, וזה בעיניי פחות טוב, אבל יכול להיות שנוכח אני לא, שאני, אני מת על התשובה שלך, פשוט ללמוד ביחד. גם יש לי עוד פשוט, 6 שנים, אז מת על זה. אני אולי אדע, אולי אני עוד אהיה פה כדי לספר. אולי בעוד 6 שנים את כבר תספרי לנו איך מקרינים את ההרצאה אלייך, אבל בינתיים אני ממש אוהב את התשובות שלך, יש. וממש שמחתי לראיין אותך. אם יש עוד משהו שאת רוצה להוסיף. קודם כל, תודה רבה, שמחתי להתראיין. ואני רק אוסיף שאני חושבת שנכון, כל ההתקדמות של הטכנולוגיה היא מפחידה, אבל אני חושבת שאנחנו כתלמידים ואנשים בעולם, לא רק סטודנטים, גם סטודנטים, שנמצאים בסיטואציה הזאת, אנחנו צריכים, כדי לתמרן בה הכי נכון, אנחנו צריכים להבין שזאת הסיטואציה ואיך אנחנו מתעלים אותה לטובת גם שילוב של לבד וביחד ומציאת הסוויט ספוט שהיא הכי טובה גם לתחושות שלנו, כי זה בסוף מה שהכי חשוב יותר אם קיבלתי 80 או 100. וזהו, תודה רבה. תודה רבה, שיהיה המשך ערב טוב.